דוגמה. אני יושב, אתם עומדים, זה דוגמה. גם בדוגמה הולך קשה, קומו. אני עומד, אתם יושבים. אני שם כובע, אתם מורידים את הכובע. מוריד סטרץ'. אני מוריד את הכובע, אתם שמים כובע. הפוך ממה שאני עושה. אני יושב, אתם עומדים. אני עומד, אתם יושבים. אני שם כובע, מורידים את הכובע, אתם שמים כובע, מתחילים בבקשה. יום אחד, החליטה כיפה אדומה ללכת לבקר את סבתא. אמרה כיפה אדומה, מה יש לכם? כולכם קמתם, מה יש לכם? איזה זרם? בוא תעבור לפה, אתה ילד בעייתי, אתה תעבור לפה. זרם, אני רוצה לספר את הסיפור. החליטה שהיא הולכת, הורידה את הכובע, הורידה. ואז היא ראתה את הזיב, אמר לה זיב, איפה את הולכת? אם אני לא טועה, יש בנתה קטנה שמה, אמרה, ישבה, תשבו! הוא באמת לך מהסיפור, כאילו זה צ'יזבט. זה לא, זה אגדה, זה לא אמיתי, אתם אחר, זה לא אמיתי הסיפור. ובלחץ מסכנה וזה כיפה אדומה, מה קורה לה, מה קורה לה? הלכה כיפה אדומה ביער, אתה לא מרגיש כלום בכיסא? אתה לא מרגיש כלום? אתה לא מרגיש? הלכה כיפה אדומה ביער, איך שראית כיפה? מה יש לך? מה לא יודע? איזה חשמל? בודק את הכיסא. בוא אתה לפה, אתה אוהב חשמל, בוא לפה. אם אתה עובר, לא עושה לך זרם. חוואף? אומר, לא רוצה, שב. בוא אתה, אם אתה עובר, לא עושה לך זרם. נתתי לך מילה, תהנה מהספק. שב. הנה, הוא טוב, הוא נהנה מהזרם. ואז היא הלכה, ראתה את הזיב, אמר לה הזיב. איפה את הולכת? אם אני לא טועה, יש בקתה קטנה, שם סבתא גרה. אנחנו 3 שלבים עוברים, אנחנו עושים צעד אחד. ואז היא הגיעה לבית, אמרה אני אוהבת אותך, אמרה סבתא גם אני אוהבת אותך. מה קרה אחי? איזה זבל. למה אני הבאתי את הכיסא מהבית? אתה רוצה לשבת בעמידה? תעמוד, אין לי בעיה, תעמוד. ואז היא חלילה שהיא הולכת לבקר את סבתא, יש לך לבקר את סבתא, אני לא אומר שכולם בעמידה, נכון? טוב, אז יש לך לבקר את סבתא, פתאום. מה קרה? אז לך תשב שם על הבמה. איך שהיא הלכה, פתאום ראתה זיו, כיפה אדומה אמרה לזיו, איפה את הולכת? מה יש לך? תגיד לי, אתה החלפתי לך את כל הכיסאות כבר. אתה מאשים אותו? מה אתה רוצה? מה שמת לי פה? אומר לו, איזה גנב זה. אתה רוצה לעמוד? תעמוד, אני אתן לך כל האופציות. ואז היא הלכה כיפה אדומה ראתה את הזיו, אמרה כיפה אדומה לעזיו. איפה סבתא גרה? אני לא יודע, יש בקתה קטנה שם. מה אחי, מה קרה? גם שמה? בסבתא אתה מקבל את הזרם? לא אגיד סבתא, אני אגיד משפחה. הלכה לבקר את המשפחה שלה, איך שהלכה את המשפחה שלה, פתאום דווקא בדלת כיפה אדומה אמרה שם יא בנתי. מה אחי, גם בעמידה אתה מרגיש? אתה רוצה ללכת לשבת במקום שלך? בוא מוציא את הדברים מהכיס. לך תשב. לא, תשב, אני לא נעים לי לבן אדם, אפילו זרמי. לך תשב במקום שלך, אני מספיק. בסדר? אנחנו נספר את הסיפור בכל מקרה, ואתה תשב. רגע, לשבת איתך שמה. שב, טוב לך שמה? לא קדים. והיא החליטה שהיא הולכת, איך שהיא הלכה כיפה אדומה ראתה את הזרם. אני אבדוק אחריך עד הבית היום. אני מהחלון אכנס עליך. איך זרם, ואני פה רחוק ממך ולא הבאתי את הכיסא מהבית. מה, אני קניתי לך את הג'ינס? זה בחול, מה הוא צודק, אולי בכובע. צודק, עשה בשכל, תוריד את הכובע, יאללה. טוב לך? יפה. איך שהתחיל מכיר את סבתא, כיפה אדומה רואה אותה. גם אתה קבלת לנו פעם הרגשת? מה זה לא רוצה לשחק, סליחה? ואנחנו בקייטנה לא רוצה לשחק, אומר לי. וואלה יופי. איפה אתה הולך? איזה לחץ שנכנס, אתה לא רוצה לשחק? לך שבשירותים עד שנגמור את האירוע. שם עוד לא הגעתי לשירותים. תקשיב איש יקר, אם אתה בא לפה, לא עושה לך זרם. מילה של גבר, שב פה לא עושה לך זרם. מילה. והדרום הלך לעבוד שם, אומר לי גם לא בוא לשם. תקשיב, איפה הכובע שלי? צריך אותו לאירוע הבא? אנחנו נעשה את זה בלי כובע. אני רוצה להראות לכם משהו מדהים של אנרגיות, חברים. אתה לא רוצה זרם?
שימו לב, מה קורה לאיש היקר הזה? לעצום עיניים, שימו לב, זורק סבבה לאללה, בלי חשמל. תראו מה זה אנרגיות של ידיים. מי שרוצה להרגיש חלק מהדברים האלה, יבוא לפה בהמשך. תעצום עיניים. שימו לב, הגוף שלך חלש, הרגליים שלך כבדות. אין לך אנרגיות בגוף. כל האנרגיות יורדות לרצפה, אתם תכף תראו משהו מדהים. כל האנרגיות שלך חלשות, הרגליים שלך מאוד כבדות. פתח עיניים, תסתכל עליי, קום אחי, קום. קום. מה? עכשיו נתך ויגיד אני מעדיף זרם, מה הבעיה? רגע, מה אתה מרגיש ברגליים? מה אתה מרגיש? כבד לך ברגליים? אתה מעדיף זרם? תגיד תודה רבה, ברוך השם. נתין לך זרם, תגיד תודה רבה. כל דבר תגיד תודה רבה. אל תתפנק. אתה רואה, לא טוב לך לשבת רגוע. לא טוב לך זרם. עכשיו מה אתה רוצה? שחרר אותי, בואי נתקטק. אתה רוצה לשבת ככה? אתה רוצה זרם? תעצום עיניים. סוף סוף תכנס ללחץ. עד עכשיו זרם איתי, עכשיו הוא מתקבל טראומה. ריכוז. הגוף שלך חלש, ועכשיו הוא מתחזק. הרגליים שלך כבר לא כבדות. כל האנרגיות עולות למעלה, ואתה תרגיש שאתה חזק מאוד. כל הרגליים שלך כבר לא חלשות. תכף תפתח עיניים, תרגיש שאתה חוזר לעצמך, וכל האנרגיות שלך חוזרות לעצמך, חוזרות אליך. אתה מכיר את הסיפור של כיפה אדומה שלך לבקר צח? רגע, מה לאנשים החרדים האלה, חבר'ה, לא תשגע אותך יותר מדי. לא יודע איזה זרמים, לא יודע מה קורה לכם, בחייכם. מי שרוצה להרגיש חלק מהדברים האלה, הוא אומר, אני רוצה להרגיש על הבשר שלי, שני אנשים שבואו לכאן. לא לילדים לשבת אחורה.